בראש. כמה יותר? קיאה. עכשיו כל אחד, תנסו לפגוע בראש. בלי לפחד. קצת יותר חזק, אל תפחדו, יש לכם מגני ראש, זה לא כואב, אוקיי? קדימה, קדימה. יופי מתן, ידיים למעלה, מתן, ידיים למעלה, לא להוריד את הידיים, יפה מאוד, ואיפה הביתות מתן, אני יודעת שאתה הכל, יופי. יופי. לעצור. עשו את זה כאן, עשו את זה כאן. שוב המורש הגירי. יפה מאוד מתן. פה, מורש הגירי, הוא עזר לי ראשון, אוקיי? פנים, ועג'ימה, נמשיך. ניצחון שלו זה ניפון, אוקיי? שתי חצאים זה ניפון.